שלושה שינויים בהרכב של פארמה במקום ג'וניור. תל אביב רוצה לעבור את פארמה ולהיות ברבע. שוקור על הדשא, הקן שוקור שהפקיע עבור גלת עשרי 28 שערים בגביע אירופה השונים, וגם זכה בגביע אופה הייתה לפני שנתיים. לא שיחק בגלוחים, והוא איום רציני מאוד על הפועל תל אביב. להיות יותר קרוב, למנוע את כיוון המסירה בינו ובין השאר, ונשתדל. עכשיו שוקור הולך כדי לקבל את המסירה של בונצולי, אבל שניים הולכים עם שוקור, אחד מהם זה גרשון. הנה עולה הכדור, בונצולי שוב עולה לעבר הכדור הזה, וזה הולך החוצה, ושוב בונצולי ככה שבסופו של דבר זה ייכנס. שוב לא מונעים את הכדור מ... הסיגריה הראשונה של קרמיניאני, איש היה מאמן השוערים של פארמה עד אשר תפס את התפקיד הבכיר כמאמן הראשי, והכדור הזה הולך חוצה, הוא פגע בדרך באחד מסכני פארמה. איכשהו שוקור מגיע אל הכדור הזה, גרשון איתו, בינתיים רק בונצולי ניצב מחוץ את המגרש, והכדור יוצא במדי פארמה, וזו טעות של אנטבי. למושי מחפש את שוקור, הכדור בורח לסקורר הטורקי הזה. בינתיים אלי בונצולי הוא האיש המסוכן יותר, שוקור עדיין לא מראה לצאת ולקחת את הכדור הזה. עכשיו נקטה הולך בכדור ארוך אל הקן שוקור, גם גרשון הולך את שוקור. אילן בחר מגיע סוף סוף מניסיון ההתקפה שלו ועוזר במלאכת חסימת ההתקפה הזו. טוב הפועל, ויש שריקה. הנה מה שנראה היה כעבירה, אכן יהיה. בגלל שהוא עזר לעצמו להתעופף, אז פשוט השופט הבין שזה הצגה, אבל בהחלט היה מגע בין השחקן של הפועל לסוכו. יש להם שומר צמוד. הנה הפועל תל אביב מאבדת את הכדור, ועכשיו שוקור הולך לבון הצולי. גם נקטה מצטרף להתקפה בצד השני. שוקור נכנס מצוין, אבל נרחמים. לא יוצא, לוקח, והכל בסדר. אוסטרץ. היציאה טובה של רחמין, אבל אני חושב שאנטבי עשה טוב כשמנע משוקור להגיע קרוב לרחמין, וזה מה שהם צריכים להמשיך ולעשות, ובינתיים עושים את זה בצורה טובה מאוד. פאול די מיותר, לא היה צורך לעשות את זה, לא היה מסוכן, רחוק מאוד מהשאר, כששני שחקנים שומרים עליו, אני חושב, תשמע, אולי בהילוך. הפועל תל אביב צריכה להילחם עכשיו על כל כדור, נגיע הכדור למרקוני, שוקו נוגח, והצירה של רחמים. מסוכן, מסוכן מאוד. רחמים מחליט לא לצאת על הכדור הזה ומתמקם בדיוק במקום הנכון כדי לקחת את הנגיחה הלא ממש מסוכנת של הקן שוקו. פארמה צריכה שני שערים, אחד לא יספיק לה, נבדל של שוקור. שימו לב לשעון, אנחנו רק 9 דקות בתוך המחצית השנייה. והנה, והיא מגיע שוקור. חבור מצוין של בלילי, כניסה עוד יותר טובה של פישון. פשוט הדברים נראים הרבה יותר טוב עכשיו מאשר במחצית הראשונה. שוקור מנסה להכין כדור, הפועל תל אביב. אחרי הגול, שמעון גרשון אומר לשחקנים, תרגעו, הכל יהיה בסדר, תחזרו למקום, סדר את ההגנה, תרגיע את כולם. אסור לחגוג בשלב כל כך מוקדם של המשחק, למרות שהפועל תל אביב יכולה לתת שני שערים הערב. לספוג עוד שני שערים ועדיין לעלות.